חופשי, אנחנו גם נותנים יום מהחופש שלנו, באים למרות שגם אנחנו אוהבים חופשים, ונבוא, והוא יבוא יחד איתנו ללמוד. כל אחד מאיתנו, עם 10 שנים יגידו לו, אתה דפוק את האפס, אולי לא במילים האלה, אבל יתנו לו תמיד ציון אפס, ותמיד לא יוציאו אותו לטיול השנתי, ותמיד לא יתנו לו תעודה, כי הוא לא סיים כמו שצריך את השנה. גם אתה ואני היינו משתכנעים שאנחנו אפסים. כי אם כולם אומרים את זה, כנראה שהם צודקים. קשה לך ללמוד? בסדר. אז הפתרון הוא לא ללכת הביתה. הפתרון הוא עכשיו לחשוב איך אתה לומד בכל זאת. איך אתה מצליח. אני אעשה בשבילך הכל כדי שתלמד טוב. אני אשאר איתך אחרי הלימודים. אני אבוא ביום שישי, אני אבוא במוצאי שבת. אני אלמד אותך בבית אם אתה חולה. הכל אני אעשה כדי ששום דבר לא ייתן לך להגיד לא הצלחתי כי לא קיבלתי את הכלים. כל הכלים שם. וההנחה שלנו שמי שמקבל את כל הכלים גם מצליח. ילד רע הייתי. רע? ילד רע, כן. כל יום הייתי מושל מהבית ספר. לפחות 3 פעמים ביום. ההורים שלי כל יום היו בבית ספר. כל יום הייתי רב מכות. טיפוס שטק אתם. איזה יפה, אפשר לתפוס אותה? אתה חושב שתצליח? אני יכול למכור אותה בהרבה. פיפיה. אני יכול לתפוס אותה. למה לתפוס אותה? רק שאמרת משהו חשוב. אני יכול למכור אותה. כשאבא של עידן הביא אותו לפה, הוא לא האמין שישרוד שנה. רוב חבריו של עידן כבר פרשו מלימודים, גם עידן התנדנד. כבר שנה שהוא כאן, ועכשיו בחדר של חילי זהו רגע אמת. בעוד 4 חודשים הבגרות, ועידן לא מאמין בעצמו, כמעט לא לומד. אתה בינוני? אתה רוצה תירוצים או שאתה רוצה לדבר באמת? מתי? מתי, גבר, מתי? החיים שלך. אני מאוד מעריך אותך. אני לא יודע אם אני, כשכל החברים הטובים שלי היו הולכים לפיצריה, או ישנים עד 2 הייתי בא לבית ספר. אומר לך את האמת, באמת, לא יודע להגיד לך את זה. על זה עידן, אתה תמיד תהיה מוערך פה. תמיד. אבל מה עוד? מה החלום שלך? טוב, איש גדול. אין לי חלום. אין לך? החלום שלי זה שיהיה לי חלום. מה זאת אומרת? לא יודע, אני לא יודע מה אני אוהב לעשות. אתה לא יודע מה אתה אוהב לעשות? איפה אתה מרגיש הכי טוב? אני מרגיש הכי טוב. מה זאת אומרת איפה אני מרגיש? איזה רגע, איזה דבר שעשית, הרגשת, וואלה, פה הצלחתי, פה אני טוב. ששיחקתי קלפים. באמת? ויותר מזה. אבל לא יודע, זה משהו שמאוד מדאיג אותי דווקא, אתה יודע. מדאיג אותך? מה? שאין לי חלום. לא היה מדאיג אותך אם לא היה לך חלום? אני כאילו רואה מה אני עושה, אני לא יודע איזה מקצוע זה. יש את האנשים האלה במשרדים השקופים והשולחן הארוך. כן. אני רוצה להיות זה שיושב בקצה, בראש השולחן. הוא אומר לי, זה מי שיושב משמאלי, אתה מפוטר. צריך להיות נקיים. אפשר עם הידיים עם הקמח לגעת בדברים האלה. יניב של הפיצה הוא ילד אחר. בעבודה עם סבלנות להפרעות, כאן מפטרים. כן. כל השבוע. חוץ מיום שישי. כמעט כל תלמידי בית הספר עובדים, רבים מהם עוזרים בפרנסת הבית, לשאר לא נעים לבקש כסף מההורים. לא קמים עייפים? דווקא לא. אתה כבר חוזר מהעבודה, אז ככה אתה ישן כל הזה, אתה מבין? נראה לי שיותר חשוב לי הבגרות שלך מאשר רק אתה מחשיבה אותה. כל החלומות שלך יתעקו בגלל זה, הנה. הנה עלתה לארץ לבדה בגיל 12, אחר כך הגיעו לכאן אחיה ואימה. כבר הייתה בפנימייה דתית ובבית ספר צבאי, משם נפלטה בגלל בעיות משמעת. חילי נתן לה עוד סיכוי, ועכשיו רגע לפני הבגרות הפסיקה ללמוד. את יודעת כמה כסף אנחנו צריכים? את לא מבינה, ה-50,000 הראשונות החזרנו ישר, גם לא שילמנו על הדירה, ולא שילמנו על החשמל, ולא שילמנו על הארנונה. עכשיו החזרנו את 50, נשאר עוד 20. אנחנו 4 ילדים ואמא. ואת ממש מפרנסת עיקרית בבית. לא, אני ואמא. איפה אבא?
הם גרושים ואבא שלי מחוץ לארץ, אני לא יודעת איפה. אני לא שומרת איתו על קשר. זהו, לפעמים אפילו אמא שמה יותר. אבל מה, קשה לקום בבוקר, כשאני קמה בבוקר אני קמה מאוחר. למה? כי את עובדת עד איזה שעה. לפעמים עוד 3. נו, אז ברור, תפסיקי לעבוד עד 3 בבוקר. אני הייתי מקבלת פעם בשבוע, אמא שלי פעם בחודש. כשאני מקבלת פעם בשבוע, אני ישר מסדרת חשבונות קטנים של חשמל, מים, דברים כאלה. היא מסדרת חשבונות גדולים שלי, יותר ארנונה וסחירות ודברים כאלה. את 17? אז את לא יכולה לקחת את כולם עלייך. אני לא לקחתי את כולם, אני פשוט דיברנו על זה 1000 פעם. את עייפה, את מותשת, אין כוח. השעות הן לא שעות, השעות הן הפוכות, בלילה את ערה, ביום את ישנה, זה לא עובד ככה. עכשיו תגידי, מה כן, מה להגיד לי, מה לא? סבבה, אני אדבר איתו עד 12 מקסימום, אבל זה יוריד לי 3 שעות מהעבודה. זה שווה לך הרבה יותר בחיים. 3 שעות עכשיו פחות, זה כמה כסף פחות? 60 הנה, שקל? את שמה פלסטר עכשיו. 100 שקל פחות? כן. בעתיד זה שווה לך אפילו 1,000 שקל. יותר. בעתיד זה שווה לך הרבה יותר. כבר אמצע השנה ואמצע הלילה, 4 בבוקר, בשדות של תל השומר, חילי לוקח את עידן לראות איך נראה חלום. מה זה גיבוש? ובעצם זה מיון, זה מבחן, אבל זה מבחן שבודק כל מיני דברים, מי מתאים לשרת ביחידה. הכי טוב תראה בעיניים, תבין מה. 28 שניות, צא! אני כמה מה, הילדים שמשתתפים בגיבוש? בגיל שלך, כיתה י"ב, כולם. מתגייסים עוד מעט. התגייסו יחד איתך. ולמה לי לא קראו לגיבוש? אנחנו נעבוד על זה, שיקראו לך. צריך לרצות שיקראו לך. זה שירות המילואים של חילי, הוא מפקד הגיבושים של סיירת דובדבן, שם שרת כלוחם. אני מאפס את הספירה. מעכשיו 25 דקות, ידיים מורמות. עושים את זה, שים את זה. מיטב הנוער נאבקים כאן על מקום בצנחנים, ושלא כמו בבית הספר, כאן מנסים לשבור אותם, מעודדים לפרוש. מרגע זה, כל עסקים נמצאים במצב כזה. בשביל עידן זו ישראל אחרת. בבית הספר שהוא לומד בו, אין כמעט מי שמתגייס לשירות קרבי. צא! ברוכים הבאים לצה"ל, תחבו את ה-DVD, זה לא סרט, רק הטובים יתקבלו. 20 שניות צא. אין ללכת בגיבוש צנחנים. מה המספר? או רצים או פורשים, מה לא ברור? צוות אחד. מה המספר? 20 שניות צא. בא לראות? בא לראות. רוצה להיות לוחם? מאוד? תסתכל, אולי תשנה את דעתך. לא? זה לשבור אותו זה. נעול? מפקד. אני כל שתי נופל, אני לא יכול להפכים. לצמור מורד. 20 שניות צא. אין ללכת בגיבוש צנחנים. או רצים או פורשים. יש לנו 4,000 ילדים, צריך 300. תעשו לבד את החשבון. להקשב, חבר'ה. ידיים למעלה. ידיים למעלה. למה אני לא רואה ידיים למעלה? אי אפשר להתקבל לצנחנים בלי לעבוד בגיבוש. בושה וחרפה. לא הייתי רוצה לדעת שאתם החברים שלי לצוות. קיבלתי תאריך. 26/7. 2010. מה אתה רוצה? לא יודע, סיירת, משהו. אנחנו נלחמים על זה, הצבא שם אותו נהג. באמת? ועידן לא רוצה להיות נהג, רוצה להיות קרבי. והוא יהיה קרבי. נכון? בכלל קרבי. אל דאגה. מי שיוריד את השק אחר לא יהיה בגיבוש? לא עובר? תלוי בהם, בילדים. אם יהיה לו מספיק חשוב, הוא ירים חזרה את השק. ככה זה תמיד. עכשיו אתה ניגש לבגרויות, איזה ציון? כמה? עכשיו אתה ניגש, כמה זה יצא? לא יודע, הרגש אותי נגיד. כמה נראה לך? אני מסתפק ב70. אז תפסיק, תסתפק ב70. כל הכלבלבים, החתולים, הצבים, לא אצלנו.
אתה בן אדם של להסתפק ב-70 בחיים בכלל. אתה רוצה 70? מה זה 70? 70 זה עבודה 70, צבא 70, אישה 70. אתה רוצה אישה 70? אתה רוצה אישה 100, נכון?